תרגול באתר קרנפים. אם אתם רואים את הדף הזה ביוטיוב, אתם יכולים לגשת לקישור ההורדה שנמצא בתיאור הסרטון. אתם תעברו לעמוד באתר קרנפים שממנו אפשר להוריד את הדף תרגילים הזה. דף התרגילים הזה מתרגל חיבור בין שברים מעורבים, חיסור בין שברים מעורבים. שבר מעורב זה שבר שיש בו גם חלק שהוא שלם וגם חלק שהוא שבר. בתרגילים האלה אנחנו רואים שגם יש לנו מכנים שונים. זאת אומרת שאנחנו צריכים קודם כל להעביר את השבר המעורב בשלב הראשון. מעבירים שבר מעורב לשבר מדומה. שבר מדומה. זה בשלב הראשון. ובשלב השני אנחנו מוצאים מכנה משותף. ובשלב השלישי פותרים. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, בואו נמיר את השבר המעורב הזה לשבר מדומה. איך אנחנו עושים את זה? יש לנו מכנה שהוא 14. יש לנו כבר 2, אבל אנחנו יודעים שיש לנו עוד 2 שלמים. 2 שלמים, מה זה אומר? אנחנו לוקחים את המכנה ומכפילים אותו ב2. אוקיי? 2 כפול 14 זה בעצם ייצוג בשבר של המספר הזה, של ה2. אנחנו מחסרים, נכתוב גם את השבר השני, משבר מעורב לשבר מדומה. זאת אומרת שיש לנו 7, למעלה 6 שכבר קיים, ואז האחדות כפול המכנה. זאת אומרת 1 כפול 7. אז מה יש לנו כאן בעצם? יש לנו 28 ועוד 2. 28 ועוד 2 חלקי 14. ועוד 7 ועוד 6. שהם 13 חלקי 7. נפשט גם את זה. 30 חלקי 14. סליחה, יש לנו פה תרגיל חיסור. פחות 13 חלקי 7. עכשיו בשלב הזה אנחנו צריכים למצוא את המכנה המשותף בין 14 ו-7. אנחנו יודעים ש7 כפול 2 זה 14. זאת אומרת שמה שנצטרך זה להכפיל פי 2 גם את המונה וגם את המכנה. ואז נגיע לייצוג בעל מכנה 14. בואו נכתוב את זה בשורה חדשה. אז יש לנו 30 חלקי 14 פחות 13 כפול 2 זה 26. 7 כפול 2 זה 14. זה בעצם המכנה שאליו אנחנו רוצים להגיע. נעשה כאן חיסור. יש לנו 30 פחות 26 חלקי 14. 30 פחות 26 הם 4 חלקי 14. אנחנו רואים שאנחנו יכולים לצמצם את זה ב2. זאת אומרת שאנחנו יכולים לחלק גם את המונה וגם את המכנה ב2 ולקבל מספרים שלמים. 4 חלקי 2 זה 2. 14 חלקי 2 זה 7. ולכן זאת התשובה של השאלה. בואו נפתור תרגיל אחד. אגב, בדף התרגילים הזה יש כ-18 תרגילים. אין צורך להראות כאן את הפתרון של כולם. אנחנו נציג כמה דוגמאות ואתם
אתם בבית תמשיכו לפתור אותם. אז שוב, בואו נעביר את שני השברים האלה משבר מעורב לשבר מדומה. עשינו את זה למעלה. ככה, בואו נתחיל עם השבר הראשון, חלקי 6. אז מה יש לנו כאן? יש לנו 3 שהוא כבר קיים, ואם אנחנו רוצים להעלות את את 4 אחדות לתוך השבר, אנחנו צריכים להכפיל את 4 ב-6. אוקיי? 4 כפול 6. בואו ניקח את השבר השני. אנחנו קודם כל יודעים שהמכנה הוא 12. יש לנו כאן 7 כבר נמצא, ואם אנחנו רוצים להעלות את ה-2 לתוך השבר, אנחנו כופלים את ה-2 במכנה. אז זה 2 כפול 12. בואו נעשה שלב ביניים שפותר את שמצמצם, מפשט בעצם את השברים המדומים. 4 כפול 6 זה 24, ועוד 3 חלקי 6, פחות 2 כפול 12 זה גם כן 24, ועוד 7 חלקי 12. בואו נגיע לשבר מדומה. 24 ועוד 3 זה 27 חלקי 6, פחות 24 ועוד 7, 31 חלקי 12. עכשיו, כמו שאמרנו מקודם, אנחנו צריכים להעביר, לשנות את השבר הזה, יש לו מונה של 6, שיהיה משותף ל-12. מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? בעצם אנחנו נכפיל פי 2, נגדיל פי 2 גם את המונה וגם את המכנה. כי כשאנחנו מגדילים את המונה ואת המכנה, אנחנו שומרים על היחס של השבר, אבל המכנה הפעם יהיה 12, זהה למה שיש לנו כאן. אז 27 כפול 2 זה 54 חלקי 12, פחות 31 חלקי 12. יש לנו כאן עכשיו תרגיל חיסור רגיל. המכנה הוא 12, 54 פחות 31 שווה ל-23 חלקי 12. זהו. אם אנחנו רוצים להעביר את השבר הזה, 23 חלקי 12, שהוא שבר מדומה לשבר מעורב, 12 נכנס ב-23 רק פעם אחת, ואז נשאר לנו למעלה 23 פחות 12. 23 פחות 12, בואו נכתוב את זה בכל מקרה, 23 פחות 12 חלקי 12 שווה ל 11 חלקי 12. אז התשובה שלנו היא 11 חלקי 12. זהו לבינתיים. אנחנו רוצים להזכיר לכם שבאתר קרנפים יש באמת מאות דפי עבודה שניתנים להורדה בחינם. אתם יכולים לפנות אלינו גם בתגובות בכל אחד מהדפים וגם תגובות ביוטיוב. זה הכל לבינתיים. תהנו.